שבו 400 מופעים ב3 ימים פתוחים במחיר באמת שווה לכל נפש 10-20 שקלים. שלום לידולי מלניק ממפעל הפיס. שלום, צהריים טובים. קודם כל, באיזה באמת סדר גודל מדובר? יש כאן השקעה די גדולה, אני מניחה. כן, זה מיזם ענק. אנחנו מדברים על 400 מופעים במסגרת 3 ימים בלמעלה מ-130 יישובים ברחבי הארץ. ומה הרעיון באמת מבסיס העניין הזה, לסבסד את ההצגות המסוימות האלה, או את הפריפריה, או את המרכז? הכל ביחד. הרעיון בראש ובראשונה היה לייצר חג לתרבות ישראלית פעם בשנה, שמאפשר מצד אחד לתמוך באומנים וביוצרים ובמוסדות תרבות, ומצד שני להביא יצירה מגוונת, איכותית, אל אזורים ואל קהלים חדשים, בלי מחסום של מחיר. מופעים שבשוק החופשי עולים 150, 170 או 300 שקלים, אפשר ליהנות מהם ב10 או 20 שקלים. באתר מפעל הפיס אפשר להתעדכן בכל הפרטים, ויש גם מספרי טלפון לרכישת כרטיסים. חלומנו הוא שכל שנה תרבות תהיה כך מסובסדת, אבל לפחות בימים האלה זה קורה, ואולי זה רעיון שאפשר לאמץ אותו בכל מיני היבטים גם במשך השנה. תודה רבה לך, דולי מלניק. תודה, חג תרבות שמח. ולהקת המחול האמריקאי, הערב עד סוף השבוע את המופע Shadowland, המשלב מחול, תיאטרון צלליות, וידאו ומוזיקה, כתבתה של מירי קרמלובסקי. להקת המחול פיוטלס האמריקנית יכולה כבר לקבל אזרחות ישראלית. הלהקה שהפכה לחביבת הקהל מופיעה שוב בארץ עם המופע Shadowland, עולם הצלליות. בבית קטן מתכוננת ילדה על שנת הלילה שלה, כשפתאום הקיר מולה הצל שלה. כך מתחיל סיפור של גילוי עצמי דרך צלליות. הסתירה הקדמית הלהקה, לורניה וונגו. Shadowland is so unique because it's a show like no other. It incorporates live dance and shadow and theater. זה הפך להיות דומה לשום דבר אחר. יש כאן צלליות, תיאטרון ומחול. אנחנו יושבים מאחורי מסכים ויוצרים בגופנו דימויים של חיות ואותיות. רקדני הלהקה מסתכלים עצמם בדמויות שונות מבעלי חיים ועד צמחים. עולם שלם בשחור לבן. זה דורש ריכוז גבוה מאוד, אומרת לורן. So when we created the piece, we worked on it for 9 months up in Connecticut, where Plobolis is based. כשיצרנו את התוכנית, עבדנו על זה בביתנו בקונטיקט 9 חודשים. מאחורי המסך יש לנו 2 מוניטורים של טלוויזיה שעוזרים לנו לראות את עצמנו. Shadowland, משכן לאומנויות הבמה בתל אביב. גברתי הרבה, הפקה 5 בישראל, הפעם הבמה יורשה קפטן באליקים ירון ראה את ההפקה. בתחום הז'אנר זו יצירת מופת, הן בעלילתה המצוינת שמבוססת על פיגמליון המבריק של ברנרד שו ומוזיקה שורפת. ההפקה החדשה מאופיינת בדינמיות וברמה כללית מצוינת. נתן דטנר חובש בתפקידו של הפרופסור היגל. הוא שחקן מעולה והוא גם משחק את שירתו. הוא סימפטי בעיצוב דמותו הבלתי סימפטית של היגל. לצידו מעולה דוב רייזר בתפקיד פיקר, ולך גם פיני קידרון הנמרץ והמשעשע לאלפרד דולגר. מצוינות גם מרים גבריאלי ורובי פורט שובל. ומה קורה בתפקיד הראשי? שאני כהן אחת נבע, אם כי פחות מזה כגברתי. היא מצוינת כמוכרת הפרחים, ופחות משכנעת כגברת. גם זמרתה איכותית, אך לא זוהרת. הבימוי נמרץ ותוסס, והוא מצוין במעמדים של הלהקה כולה, בעיקר כשהריקודים היפים שייצר אביחי חכם משתלבים בהם, ומהנים במיוחד. גם הבמה שייצר בטעם, ערן עצמון, תורמת את שלה. נקודת שבכל עניותה נשמעה באוזני את התזמורת צבאית. אגב שבסך הכל זו הצגה מקצועית, ראויה וסוחפת. להקים מעט כאן תרבות, כנראה צבי אסי, השידורי היחיד. ערב תודה, מסיימים את השעה הראשונה של בחצי היום. העורכת יורית סורקאי, בהפקה שולי כהן, בתיה קלנר ואורית שטרן. עורכת נוסף תרבות ציפי בעירה, ולביצוע טכני מירית עמוס אפרים, קרן בר, קובי ראובני, צבי קבשבקין ושמעון בוקרקר. מרכז בשידורים, שרה בניהול היחיד. אני אסי ברלחת ונחזור. שלום. ורק לקוחות ישראכרט בתוכנית המסלולים נהנים ממחירים מדהימים על דברי המים גם ל4. גדול! פרטים באתר ובאפליקציית ישראכרט. תכלס, אין על ישראכרט. תכלס, כפוף לתקנות תוכנית המסלולים ותנאי ההטבה באתר ישראכרט. והזמנות פייסבוק תוכנית 3244. ישראלים שמתחילים לאכול את הקרמבו מהביסקוויט קוראים ישראל היום. וגם ישראלים שמתחילים לאכול קודם את השוקולד. ישראל קוראת ישראל היום, העיתון הכי ישראלי שיש. ישראכרט במבצע שלא תוכלי לסנן. וואלה, ורק לקוחות ישראכרט בתוכנית המסלולים
מדהימים על ברי המים תמי 4. גדול! סורמים? תיכנסו לאתר או לאפליקציית ישראכרט והזמינו תמי 4 משלכם. תכלס, אין על ישראכרט. תכלס, כפוף לתקנות תוכנית המסלולים ותנאי ההטבה באתר ישראכרט. להזמנות חייגו כוכבית 3244. הילוך שישי תל אביב יפו סוכנות משנה טויוטה, אפשר לעזור? תגיד, אתה יכול לראות את העתיד? בטח, אני רואה שממש בקרוב תהיה לך טויוטה חדשה. הילוך שישי תל אביב יפו סוכנות משנה טויוטה מזמינה אותך להתחדש בטויוטה 2014. לחבילת הטבות ייחודית תתקשרו עכשיו. 1-700-700-669. מתי בפעם האחרונה עצרתם כדי לשאול למה? למה הזמן רץ כשנהנים? למה בלעשות עולה יותר? ולמה אני, שנוסע במכונית בעלת מנוע קטן, צריך לשלם מי שנוהג במפלצת? אתה לא כמו כולם. למה שתשלם כמו כולם? AIG פרסונל, ביטוח בהתאמה אישית. תתקשר עכשיו ותוכל לקבל עד 20% הנחה בביטוח המקיף לרכב. בכפוף לתנאי החברה והפוליסה. מכירת סוף השנה ברשת מחסני חשמל. לדוגמה, לד 40 אינץ' תושיבה ב-2,090 שקלים. טאון בנוי ב-6 ועוד ב-90 שקלים. טאבלט גדול 9 אינץ' ב-300 ב-90 שקלים. תנוע בתיה ב-59 שקלים. מכירת סוף השנה, עכשיו, ברשת מחסני חשמל. המחיר נמוך מדי. ברשת חשמל. פסטיבל המועדון הגדולה עכשיו בשופרסל. בלעדי לחברי המועדון. והיום עד יום חמישי. ועכשיו, שישיית ארטיקו לליטר וחצי רק 10 שקלים. והיותר משמעותי 750 גרם רק 18 שקלים ו-90. ועוד אלפי מוצרים ב-20% הנחה. בכל סניפי שופרסל. הלאונג' סייל רק עד סוף השנה ב-28% הנחה על מגוון מותגים מובילים. כן, 28% הנחה רק ברשת הלאונג'. יש טלפון אחד שכל נהג צריך לזכור. מוקד שירות כולל לאחר תאונה של הילוכי תל אביב יפו סוכנות משנה טויוטה. טלפון אחד ומטפל בכל. ביטוח שמאי גמרה רכב חיובי ותיקונים. 1-700-701-669. נג'ינים קונים היום כולם יודעים. לטבעות רכב באלדד, קנייה שזאת הסיכוי להשליט בה. קנו עכשיו רכב באלדד, ועם מחיר המחירות נראית קביעת בר, תקבלו את ההפרש בחזרה. חייגו כוכבית 3793. כפוף לתקנות. אלדד, נותנים חדשמה. הרצה הרשמי של ראש הממשלה, תסתכלו ב3 מיליון שקלים. בעלי חוב ובנקאות החייב יפתחו נגדכם תיק הוצאה לפועל. הממונה במשפחת ישתתפו במבצע להסרת תשלום חובות החייבים, אבל פחות. בעלי חוב ובנקאות החייב שיגיעו להסדר יצאו להיענות להפחתת החוב ועיכוב הליכים המנהלים את התיק. התקשרו עכשיו כוכבית 35592. רשות האכיפה והגבייה, הרחבה לטיפול של חייב. היום כולם יודעים. רק מהטבע. לטבעות רכב באלדד, קנייה שזאת הסיכוי להשליט בה. קנו עכשיו רכב באלדד, ועם מחיר המחירות ירד קביעת בר, תקבלו את ההפרש בחזרה. חייגו כוכבית 3703. כפוף לתקנות. אלדד, נותנים חדשמה. עושה מירושלים שלום, השעה 1 הנה החדשות מפי דן עופרי. מפכ"ל המשטרה יוחנן דנינו אומר כי יש בתקופה האחרונה עלייה באירועים שהמשטרה מגדירה אותם טרור עממי, וכי החליט להגביר את נוכחות הכוחות באזורים רגישים. הוא הוסיף כי המשטרה העריכה שתהיה עלייה כזו כשיתחיל המשא ומתן המדיני. כתבנו שי זילבר מוסר כי המפכ"ל אמר את הדברים לאחר שביקר בבית החולים שערי צדק את השוטר רמי רביד.